انا صغرتو على ربي حايم بنتو كما قالي ابوه اللي ما تصافش الدوره يا خليل بداي هذا ملك يا وز خوت جدودو شو تبغي يا بوتاي؟ فابيش اني عيف من الساعة الساعة شو اللي الشبوع زي عسي عسي كفتي يتعولهم كمعات يكاشي له لمسو شعور אני רוצה להסביר לכם דברים שכבר אמרתי אותם, אבל אפשר להסביר אותם עם קצת יותר, עם יותר הבנה. עכשיו על זה ראיתי עד כמה הצדיקים הם קרובים לקדוש ברוך הוא. סיפורים ששמעתי, אבל לפני שאני אספר, כי היום אנחנו צריכים הרבה חיזוק. תאמין לי כמה פעמים בשבוע כמעט והיו לי ספקות. לא לחשוב שהספקות חס וחלילה זה רק אצל בני אדם, גם אצל בני תורה. עם המצב של היום, היצר הוא חזק מאוד. בפרט כשמקבלים מכות, מבני תורה. זה נותן הרבה ל... זה אומר שני. אמנם ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עוזר, תמיד האמת מתגלה, אבל עם כל זאת, זה לא קל. כשקראתי השבוע שאהבה בפרשת משפטים, מעניין של משה רבינו עליו השלום, שהיה קראת ברית בין בני ישראל לקדוש ברוך הוא, ושמע כתוב שלקח את הדם, חיליק אותו חצי שזרק אותו על קרנות המזבח, וחצי זרק אותם על בני ישראל. שמע רש"י אומר, ויקח את חצי הדם. אז אומר רש"י, מי חיליק אותו? אז הוא מסביר שבא מלאך וחילק אותו. כשראיתי הרשע הזה, כל שנה אני עומד על הרשע הזה. בא מלאך וחילק אותו. לכאורה קשה. בשביל מה היה צריך לבוא מלאך ולחלק את הדם? למה? משה רבינו לא יכול לחלק אותו בעצמו? שם כתוב שלקח את כל בכורי בני ישראל, לחנך במצוות, וזרק עליהם חצי אדם. מי חילק אותו? מלאך בא וחילק אותו. הרבה חשבתי, בשביל מה מלאך? מלאך לרדת מן השמיים, לחלק? למה משה רבינו אין לו הכוח לחלק את הדם? אנחנו רוצים חצי לוג, אז כל פעם שאנחנו רוצים, כל פעם שכתוב בתורה חצי, אז מה עם ארון הקודש? בהרבה דברים שהיו בבית המקדש, אמר וחצי אוקו, אמר וחצי רוב, אני גם שמע כל פעם שכתוב חצי, אז צריך שירית מלאך מן השמיים ויחלק. לא כתוב בארון הקודש וכל ה... בעניין המשכן, לא כתוב שמה שכל פעם היה יורד מלאך, כל פעם שכתוב חצי אמה, אז ירד מלאך. רק כאן, בעיני הזה, רש"י מביא, מי חילק את הדם שחצי נשפך על המזבח, וחצי זרק אותם על בני ישראל, זה המלאך. רבותיי, מוכרח לומר, כאן מדובר בברית עם בני ישראל, כאן מדובר חינוך הנערים,
חינוך הבכורים, כי הבכור הוא חשוב. כשהבכור הוא בסדר, אז הוא יכול להשפיע גם על החם. הרבה פעמים רואים כשהבכור הוא, השם ישמור, הוא עקום, אז כל אחד אחריו עקומים. אבל כשהבכור, ולכן הבכור יש לו פי שניים. למה הבכור פי שניים? כי יש לו עבודה קשה, הבכור. ככה אני חושב. למה התורה סתם באה ונתנה לבכור פי שניים? למה? למה פי שניים? היא חלק אחד כמו כולם, שווי בשווי. למה? לא, יש לו פי שניים. למה? כי הבכור, התורה נותנת לו כמו שכר. השכר שהתורה נותנת לו, כי הכל תלוי בו. כי הוא הבכור, הוא תמיד הבכור, הוא מפונק, תמיד הבכור מפונק, ואדם, הבכור שהוא מפונק, המצב הוא קצת קשה בחינוך שלו. בפרט כשאחרי הרבה שנים, שיש רק בנות, הנה הבכור בא. הנה אחרי הרבה שנים שאין ילדים סליחה בבית, והנה בא הבכור ואחר כך באים אחרים. תמיד הבכור הוא הכי חשוב. מאחר והבכור יש לו עבודה קשה, הוא צריך להתגבר על עצמו, לעבוד על המידות, כדי שאחד ילכו בעקבותיו וילמידו ממנו. אז כשהוא נותן לו שכר כזה, אז רבותיי, היה חשוב. ולכן יש התורה מדברת גם על העניין של פרשת יתרו, בסוף פרשת יתרו, התורה מדברת על מזבח אדמה תעשי לי. מה זה מזבח? מזבח זה עניין של ביטול, הכנעה. והבכור יש לו עבודה קשה. אז בא המלאך וחילק. מה פירוש חילק? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. כשזה נוגע לחינוך, כשזה נוגע לברית בין בני ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, היה חשוב שאצל בני ישראל, כשזורקים עליהם דם, חצי, אם התורה אמרה, חצי דם על בני ישראל וחצי דם על המזבח, צריך שיהיה חצי ממש. אפילו לא טיפה, אפילו לא רבע טיפה יותר. צריך שיהיה ממש חצי. וזה דבר, הבא נבוא ונשקול. חצי ליטר לכאן וחצי ליטר לכאן. תשקול אותם, אתם תראו את המשקל הוא שווה. אבל אם נביא משקל יותר משוכלל, יותר משוכלל, אתה תראה שיש קצת כאן יותר, קצת, נביא עוד משקל יותר משוכללים, עוד נמצא, אפילו שזה לא, יש פה איזה כמה טיפות, אבל אחר כך, בעולם הזה, מאחר אנחנו חי בעולם השקר, תמיד אי אפשר לבדוק, לדעת מה זה חצי. כשנוגע פה לברית בין בני ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, היה צריך שיהיה חשבון מדויק, היה צריך שיבוא מלאך מן השמיים, כי בשמיים זה עולם האמת. בשמיים זה לא עולם של שקר, בשמיים זה עולם האמת. היה צריך שיבוא מלאך שאין בו שום דבר בגשמיות, רק הוא לבדו יכול לחלק. חצי לכאן וחצי לכאן, בדיוק בלי אף רבע טיפה יותר לכאן, או רבע טיפה פחות מכאן. אפילו משה רבינו עליו השם אחד, והוא ילוד אישה, הוא בעצמו לא יכול לתת חצי. נכון, בכל החצאיות שכתוב בתורה, שמה אתה עושה חצי לפי ראות עיניך. אבל כשפה מדובר בברית בין בני ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, החצי של הדם, הדם שזה מסמל למסירות נפש, מסמל לברית עם הקדוש ברוך הוא, אז הברית צריכה להיות ממש ברית. ברית של ללא חס וחלילה שום דבר שיכול להחסיר מהברית. או דבר שיכול להיות, כולם עושים גויה וכולם מחסיר גויה, אי אפשר, צריך שיהיה. וזה רק מה אחר יכול לעשות. וזה לימוד לבני ישראל. מה לימוד כאן לבני ישראל? הלימוד לבני ישראל שידעו באיזה עולם אנחנו חיים. אפילו משה רבינו לא יכול לכוון לחצי האמיתי. אפילו משה רבינו הוא לא יכול לכוון. כשהתורה אומרת למשל, ויקחו לי תרומה. רש"י אומר, לי לשמי.
מה הפירוש שלי לשמי? זאת אומרת שביקחו לי תרומה, מה זה תרומה? תרומה, כמו שהסברנו הרבה פעמים, תרומה זה תורה מה? התורה שניתנה אחרי 40 יום. מה זה לי לשמי? לי לשמי, זאת אומרת, התורה לשמה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא דורש מכל בן אדם, בן אדם, ממש תורה לשמה. לי לשמי. מה הפירוש לי לשמי? תורה לשמה. עכשיו, מי יכול להגיד בינינו, כמה בריחים אנחנו, ברוך השם, מי יכול להגיד שאנחנו לומדים תורה לשמה? לי לשמי. מי יכול להגיד לי לשמי? איך? מי יכול לדעת? אף אחד לא יכול לדעת. מה זה לי לשמי? התורה לשמה. וזה רבותיי, זה קשה מאוד. והתורה רוצה ללמד לנו עד כמה כשיש לי לשמי, כשאדם יושב ממש ולומד תורה לשמה, האדם יכול להגיע לאמת. כמו שאנחנו רואים, שהתורה היא הסמל של האמת. התורה, תורת אמת נתן לנו. הוא נתן לנו תורת אמת, אבל אם אנחנו מרגישים באמיתות התורה, שלא חסר, כשאנחנו אומרים תורה לשמה, זאת אומרת נטו, לשמה נטו. ללא, זאת אומרת שהאדם יכול להגיע למדרגה של אותו מלאך שבא מן השמיים וחילק את הדם. אותו מלאך שהוא כל כולו, אמת, שהוא בא מעולם האמת. אין בו שום דבר של שקר, כלום. שום דבר, הוא לבדו. רבותיי, התורה אומרת שגם האדם יכול להגיע לזה. גם האדם יכול, על ידי לשמי. כשאדם יושב ולומד תורה לשמה, הוא יכול להגיע לאמיתות הדברים. כאשר רבותיי, בהתחלה, כשעם ישראל קיבלו את התורה, ואמרו לעשה ונשמע, אז, רבותיי, קיבלו אותה, היו צריכים אחר כך, היו צריכים ללמוד, וזה לא הכל בא בקלות. אבל רבותיי, אנחנו רואים פה, שהקדוש ברוך הוא רוצה ללמד לעם ישראל, שבלי תורה הקדושה, אי אפשר להגיע לילי לשמי. אי אפשר להגיע לחצי המדויק שרק הצדיקים. אני רוצה לספר לכם סיפור מבהיל. אתמול בניו יורק באה אישה, קוראים לה פרידה בת רייזל. האישה הזאת צדקת. אישה תמיד באה אליי. האישה הזאת סיפרה לי שהיא מדליקה נר לעילוי נשמת רבי חיים פינטו מפעם לפעם. נר נשמה של 24 שעות, 24 לפעמים יכול להישאר דלוק, 24, 25 שעות. היא ראתה שהנר, והיא הייתה מדליקה ומתפללת לזכותו, ואמרה שהנר הזה, ככה סיפרה לי אתמול, נבהלה, נשאר דלוק 15 שעות יותר ממה שהיא צריך להידלק. הגבול שלו זה 24, 25, נגיד, נשאר עוד 5, היא לא הבינה. היא אישה גרושה, חיה לבד בבית עם האמא שלה, ובשניהם מתפלאים. איך, מה הולך כאן? מה הולך כאן? היא לא, אז התחילה לעשות מחקר, התחילה לשאול פה ושם, מי? אף אחד לא רצה להאמין לה. אף אחד. אותו סיפור סיפר לי איזה יהודי. זאת אומרת, פה ראיתי שהצדיקים הם ממעל הטבע. הצדיקים הם הגיעו למדרגה של האמת, שעד כדי כך שאיתם כבר הטבע משתנה. כבר הטבע הוא לא אמיתי אצלם. הם יכולים לשנות את הטבע. זה רבותיי לימוד עצום שמשה רבינו רוצה להגיד להם, תראו, עד שאנחנו לא יושבים ולומדים תורה, אנחנו לא יכולים לדייק את החיצים, החיצים שהקדוש ברוך הוא רוצה. אבל באחד מבני ישראל קיבלו את התורה, כבר התורה כבר כותבת חצי פה וחצי, כבר ידעו לדייק. כבר בצלאל והחברים שלו שבנו את המשכן, כבר ידעו לדייק את החצי האמיתי. זאת אומרת שבהתחלה, כשהתחילו
שבאו למדבר סיני, ולפני שקיבלו את התורה, או אפילו שקיבלו את התורה, אבל עוד התחילו ללמוד אותה, לדעת את כל המצוות של התורה, זה לקח כמה זמן שהיא לא... זה לא... זה היום ברוך השם שלנו את כל התורה, אבל במדבר היה כל פעם משה רבנו מלמד להם, כל פעם רק כשהוא מדבר עם משה רבנו, מדבר עם ישראל, ואמרת להם, אתה יודע. זאת אומרת שלהגיע למצב של לכוון לאמת, צריך רק תורה. צריך שיהיה. ויקחו לי תרומה, לי לשמי. אם יש הלי לשמי, אם יש הלשמה, אז כשיש הלשמה, אז אפשר להגיע לנקודה של האמת. נגיד, במכת חושך. מה היה במכת חושך? ראינו, אני מתפלא. דתן ואבירם לא מתו. היו רשעים גדולים. ופלא פלאים, הם לא מתו. כאשר אותו לילה כל הרשעים מתו. ויש אפילו מדעמה שאומר שדתן ואבירם לא יצאו עם בני ישראל ממצרים. ואני מתפלא, למה קשור להרג אותם? רק אחר כך חזרו בתשובה וענן קלט אותם. אפילו הם באו, רטפו אחרי בני ישראל פרעו. אז כשכתוב בשם בתורה ואמר פרעו לבני ישראל נבוכים, למי אמר? הוא אמר לדתן ואבירם, שהנה עשיתם טוב שלא הלכתם איתם, הנה נבוכים הם במדבר, סגר עליהם השם את הדרך, פלא פלאים. פלא פלאים. אנחנו רואים רבותיי שדתן ואבירם היו, לא מתו. רבותיי, בוודאי, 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 אני מאמין שדתן ואבירם, בוודאי שבמכת חושך, אני בטוח שהגיעו, אם לא מתו זה סימן שחזרו בתשובה. ואחר כך עוד פעם ירדו. ואחר כך עוד פעם חזרו בתשובה. ועוד פעם, עוד פעם ירדו. ולבסוף בלעה אותם האדמה. ועד היום אומרים קורח ועדתו, משה אמת ותורתו אמת. זאת אומרת שלא הגיעו לנקודה של האמת. וזה רבותי הרבה פעמים קורה, שאדם חושב שמגיע לנקודה של האמת, וכך הוא חושב, כמו דתן ואבירם. כל העולם יודעים שהיו שונאים למשה רבינו. כשראו אותם שלא מתו, במכת חושך אמרו, חזרו בתשובה. הם לא מתו, פתאום עוד פעם. האמת משתנה אצלם. וזה מה שאתה אומר, מי שמשתנה אצלו את האמת, לבסוף הוא מפסיד. ובסוף כשידע את האמת, זה כבר מאוחר, כמו תורה. עכשיו, אומרים, חזר שעד היום אומר, משה אמת ותורתו אמת. למה לא קלטת את זה מקודם? מקודם לא נקלט אצלו את זה. למה לא נקלט? זה עבודה. חסר הלי לשמי. הלי לשמי, הלשמה חסר. לפעמים אפילו אפשר לטעות וחושבים שכן יודעים. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם שהיה השבוע הזה, שמעתי ממש סיפור מבהיל השבוע הזה. במנצ'סטר באנגליה היה שם איזה, אני חושב כבר שסיפרתי לכם זה הסיפור, אם אני לא טועה, אבל כל פעמים אפילו שסיפרתי אותו, כל כך אהבתי זה הסיפור, עד שאני לא יכול לא לחזור עליו ולחזור עליו, כי זה ממש הכניס בי הרבה אמונה בקדוש ברוך הוא. אותה אישה שבעלה אומר לה, בוא ניסע לאמריקה, זה היה לפני המלחמה השנייה, האחרונה, מלחמת העולם האחרונה. הנה אח שלי, הוא הלך לאמריקה והוא עשיר, ובעלה, וכל פעם, סליחה, זה הבעל שאומר לאשתו, הנה האח שלך, הלך לאמריקה, אז אשתו הייתה אומרת, טוב, אולי הוא התעשר מהכסף, לא נקי, אולי משבת, אז הוא לא עשיר, זה לא אומר שכבר אנחנו נהיה עשירים. אז כל פעם אומר, אבל מה אנחנו עושים פה במנצ'סטר? בואו ניסע. לפעמים הלכו אצל רב. הרב אמר לו, שמע, מה יש לך לעשות באמריקה? אתה פה במנצ'סטר, הכל, לא חסר לך כלום, אתה שמח, יש לך הכל, מה? בשביל מה אתה רוצה לנסוע? אבל בסוף,
הרי אם אתה מאמין שיש בורא עולם, הבורא עולם שיכול לתת לך פרנסה באמריקה, ייתן לך פרנסה כאן, בשביל מה תלך? תראה, אמרו את איזה השגחה פרטי, אמרו, באים הכרטיסים שלי, קניתי כרטיסי אונייה, ללכת לאמריקה. אמרתי, זרוק אותם, כפרה. היה לו צער גדול, היה צריך כל, הכסף שלו הולך לבזבוז, הוא צריך שקרוע את הכרטיסים. אז קרה אותם, לבסוף רבותיי. מה קרה? קרה שאותה אונייה, טיטניק קובלה, טבעה עם יותר מ-2500 בני אדם שמתו. בתוך הים. היא התנקשה עם, עם קרח, עם גוש של קרח, ונשברה, וממש, זה היה, אני זוכר, הסיפור הזה, אני מכיר, כולם, כל העולם מכיר את הסיפור הזה. טיטניק, האמוניה טיטניק, כל העולם מכיר את הסיפור הזה. אז ודאי שהשמחה שלהם הייתה גדולה, ברוך השם, הם חיים. זאת אומרת, פה אני רואה היהודי הזה, האמונה שהייתה לו, האמונה שהייתה לו, באותו רב שאמר לו, הקדוש ברוך הוא שיכול לתת לך פנסה פה, שמה, יכול לתת לך פנסה פה, למה אתה נסע? זה אמונה של אמת. הרבה פעמים קורה שבאים אצלי בני אדם, שואלים אותי שאלות, ואני אתן להם תשובה, ואחר כך לא עושים. אחר כך קורה להם בעיות, ואחר כך מתחקתם. אז אני אומר, למה לא שמעתם? אז או יש לכם אמונה, או אין לכם אמונה. אי אפשר להיות. אי אפשר להיות שואל ואחר כך אתה לשאול, אתה רוצה, זאת אומרת שאתה רוצה שיתנו לך תשובה לפי מה שאתה רוצה. אז אם זה ככה, אז בשביל מה אתה רוצה, אתה שואל שאלה. כמו אתמול שם, איזה בן אדם אמר לי, התחיל לשאול אותי עצות, ונתתי לו עצות, וכל פעם אומר לי, למה ולמה, התחיל להתווכח איתי. אז תשמע, באת להתווכח או באת לקבל עצות? אם באת להתווכח, אני אין לי זמן, יש לי פה מאות אנשים מחכים. בתור, אני פה לא אין לי זמן להתווכח איתך. כאילו שאתה, אני פה עושה איתך שותפות וביזנס. אתה רוצה עצה, אני העצה. מסתכל עליי וקם ויצא. מבול. מבול. הוא רוצה שאני, אני אכנס ל... אז אם אתה רוצה שאני אגיד לך מה שאתה רוצה, אז בשביל מה אתה בא אליי? תעשה מה שאתה רוצה, למה אתה בא אליי? רבותיי, כשזה נוגע ללימוד התורה הקדושה, אין פה עניין של... אני אעשה מה שהשם רוצה, אבל קצת לפי מה שאני רוצה. לא, אתה לא יכול. אתה צריך ללכת לעשות כפי מה שהקשחו רוצה לעשות. כפי שהקשחו רוצה שתעשה, תעשה. אין פה כך וכך וכך. לי לשמי, תורה לשמה. תורה לשמה. ולכן, רבותיי, היה חשוב שבני ישראל, הוא, עד כמה היה חסר להם את האמת, מכיוון שעוד לא... עוד לא למדו את התורה כולה. רק עכשיו באו למדבר סיני, להר סיני, לקבל את התורה, קבלו כמה מצוות, אפילו שאמרו נעשה ונשמע, אפילו קבלו, אמרו, קיבלו, אבל עוד לא עסקו בה. עוד חסר להם את האמת של התורה. אז לכן, אפילו משה רבינו לא היה יכול לקבל לחצי המדויק כפי שהקדוש ברוך הוא רוצה. שנעשה. כשהתורה אמרה לשים קצת דם במשקוף, התורה לא נתנה שיעור. תשים דם במשקוף ביציאת מצרים, בקורבן פסח. לא נתנה כמה. אבל כאן התורה אומרת, חצי דם על המזבח, חצי דם על זרוק על בני ישראל. איך אי אפשר לכוון כוונה קדושה כזאת? איך? זה כל כך, ובפרט שעכשיו זה עניין של ברית עם בני ישראל, הם לזרוק על המזבח, שזה עניין של ביטול, הכנעה, צריך שגם הביטול והכנעה יהיה ממש בשלימות, לא הביטול והכנעה חסר טיפה, צריך זה יהיה ממש, הכל בשלימות. וזה רבותיי, איך מלאך היה יכול לקבל, חצי לכאן וחצי לכאן, אבל פעם שעם ישראל יושבים ולומדים תורה, ויודעים, ויושבים ממש בעמל, וממש, ומקבלים עליהם את כל התורה כולה, יודעים, אז הם יכולים להגיע לחצי האמיתי. סיפר לי את יהודי השבוע הזה, קוראים לו אשר, ממש אשר הביטבול, הוא סיפר לי שהיה צריך להתחתן עם איזו אישה. ובא אצלו רבי חן פינטו,
הסבא שלי. ואמרנו, היי, אדוני, המסה שלך זה אותה בחורה שקוראים לה אסתר מדינה. היא המסה שלך. זאת, אמר לה, פותר, אבל אני מתחתן מחר. אמר לו, היא לא המסה שלך. המסה שלך זה גברת אסתר מדינה, היא עוד ילדה צעירה. אותו בן אדם, זה מה שעשה. עזב את האישה הזאת, אמר לה, רבי חן פיתו אומר שאנחנו לא מהמזל. אז אמרה לו, אז רבי חן פיתו אמר לך שאנחנו לא מהמזל, אז עדיף שנגמור את זה עכשיו. ורבי חן פיתו אמר לו, אם תתחתן עם אסתר מדינה, יהיה לך חיים ארוכים, וגם לה יהיו חיים ארוכים. ואותה אישה נפטרה לפני 3 חודשים, בת 95. ואז אבל אמונה, רבי חן פיתו בא, אמר, זה לא המזל שלך, לא שואלים שאלות. היום רבותיי, אני אגיד לכם את האמת, בואו אני אגיד לי מישהו היום, יום לפני שהוא מתחתן, אני הולך אצלו, הוא עוצה חנה בבית, חנה בעולם, אני אומר לו, היי, יעקב, יעקב, אתה יודע שהמזל שלך, זה לא זאת שהאמיה אתה מתחתן בחר בלילה, זה פלונית, הוא ישמע לי? הוא ישמע לי? ודאי שהוא ישמע לי. רבותיי, זה ירידת הדורות. ירידת הדורות. שפעם רבותיי, הצדיקים, היו כל כך, הדיבורים שלהם היו נראים כאמת, היו ממש כמו אש, כמו אש, דברים שאי אפשר להגיד לא. בעבונות הרבים, הצדיקים פעם היו שומרים על טהרת העיניים, היו שומרים על מחשבה, היו ממש עובדים את השם, בפה, בלב, בראש, ממש במסירות נפש. לכן רבותיי, הדברים שלו היו כמו אש. לא היה פה, לא היה שם איזה עניין של משהו מהדיבורים שלהם, שיש שם טיפה או חצי טיפה של בו אמת, יש איזה כוונה. היום רבותיי, הכל זה אינטרס. היום תן לי ואתן לך, היום עובדים עם עיניים. רבותיי, תראו רבותיי, עוד פעם קיבלנו על שנות. עוד פעם מלשינו, עוד פעם מלשנו. לא יודע, רבותיי, ודאי שאלה מלשינים, למיני ולמלשינים, אתי תקווה. ודאי, רבותיי, אנחנו בתוך, אתם לא יודעים כמה אנחנו סובלים. אתם לא יודעים, אתם יושבים, כמה המשרדים שלנו סובלים, וכמה מאות אלפי שקלים אנחנו מפסידים, ממש, כל שנה, על עורכי דינים, כל פעם גומרים עם בכל העומק פה, אחר כך פה, פעם זה פני דוד, פעם זה אורת חייבי משה, פעם זה מס הכנסה, פעם זה זה, פעם זה זה, וצריך עורכי דינים, וצריך מנהלי חשבונות, כמה, אני אגיד לכם, מאות אלפי שקלים. זה לא אסור, שאלה מאות אלפי שקלים שילכו לבני תורה, הולכים בשביל, למה? מלשינים. ויש לנו עדויות שיש פה מלשינים. עוד פעם, למה? איך אלה יכולים, מי יכול להלשין? אדם חילוני לא יכול להלשין עליו, אלא צריך שיהיה אחד שמכיר. וברוך השם, הכל אנחנו צריכים להוכיח שאנחנו בסדר. טוב, זה עולה כסף, וזה עולה זמן, וזה עולה. אז איפה האמת? ואותה בן אדם שמלשינים, הולכים החכה ומתפללים, מניחים תפילין, מספר לי הקדוש ברוך הוא, איפה האמת? איפה האמת, רבותיי? איפה האמת? זה ממש כמו דתה ואבירה שמגישים שהם לא עושים בסדר, חוזרים בתשובה, אבל התשובה של, תשובה שישבה גם אינטרס, תשובה ש, אז הקדוש ברוך הוא, ברחמיו, מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן להם לחיות, למה? כדי שהעולם יגיד, למה אלה מתו? הנה היו צדיקים. אבל אני לא יודעים שאלה האנשים הם לא היו ב-100% צדיקים. רואים אותם ממש עם שטריימל, עם זקן ארוך, עם פאות, ככה. הם לא יודעים. אתה יודע שהוא אומר, כדי שהעם ישראל יתבלבל, אני אתן להם לחיות. עוד פעם יהודי, ועוד. חסר הליל ישמי, חסר השלימות. חסר השלימות. נו, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, אם היה רבי חיים פיתו חי, עליו השלום, מה היה עושה? והיו מלשינים עליו. סתם ככה, במקומי. נגיד שהוא היה הראש ישיבה, הוא היה המנהל, הוא היה
ما يبقى هذا الحين بيته ما يعود هي شوتك لا ما هو اللي يكلل هو يجيد ما ذي عبد الحمال يتبع ما يفشل العزم ما يفشل العزم أسخ ولا عزولة تخزوب يتشوف عود ولا يتغير ولا نحن لو بمئة أحوز لشمع ولا حسر لي لشمي لو לא, אין הליל ישמי באלף אחוז. מי יודע? מי יודע? אתם חושבים שזה קל? הקצות החושן, עד כמה הקצות החושן היה על השלום? לפני שיושב ולומד, היה בודק את עצמו עד שהיה יושב ומוחה, והיה אומר, רשע מהליך לספר חוקיי. היה כך היה, רשע מהליך לספר חוקיי. כך היה אומר על עצמו, רשע מהליך לספר חוקיי. בונו של עולם, זה מבין, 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 מבין. רשע מהליכה לספר חוקיי. ככה היה אומר. סתם רבותיי, במכת צפר ואין. המדרש אומר שהמצרים, צד היה אחת יצא, המצרים, אם מקים אותה, הייתה מוצאה מיליונים. מה היו עושים המצרים? עוד פעם נותנים להם מכה להרוג אותה. עוד פעם יוצאים מן המיליון, כל מה, רוצים להרג אותה, וכל פעם, היו הוגים, אחת, ואותה אחת שהיו הוגים, שמעתי אחת ששאל, אבל, אתה, אלמבול, אתה חושב שאתה, בזה שאתה נותן למכה, אתה חושב להרוג אותה, הנה יצאו מן המיליונים, אז למה אתה הורג? תרחם על עצמך, יותר אתה הורג, אתה הורג אחת, יוצאים מן המיליונים, עד שתתמלאה, כל ארץ מסביב צפרדיהם, היו בבטן שלהם, בכיסים שלהם, בפה שלהם, בוא נשמע עליו, תפסיקו, תפסיקו. אלא רבותיי, כל פעם שהיו מרביצים לצפרדיה, מה היה להם בראש? בראש, נהרוג זאת, אבל בזה שאתה הורג, זאת יצאו, הם לא חושבים על מה שיצא. זה רבותיי, אומרים, סוף מעשה במחשבה תחילה. הם לא חושבים בהתחלה מה יהיה הסוף. היו רק נותנים מכה. וזה הבעיה שלנו. אם האדם באמת יחשוב מה יהיה לו בסוף, הוא יהיה בסדר. רק האדם לא חושב. האדם לא חושב. דתם ואבירם. אם היו חושבים מה יהיה הסוף שלהם, ודאי שהיו חוזרים בתשובה. אלא אתם לא חושבים רק על הרגע. מה נעשה עכשיו? על עכשיו היו חושבים. אבל אחר כך לא יחושבים. וזה מבין. גם פרעו, אותו דבר. הגאווה של פרעו, היה חושב רק עכשיו להתמודד עם משה. כשהיה מקבל מכה, אבל תקבל מכה, לא יחושב על מכה. אבל אם מקבל מכה, מי אתה חוזר בתשובה? חזרת בתשובה. אז מספיק? לא. עוד פעם חוזר. ועוד פעם חוזר. ועוד פעם חוזר. ועוד פעם, רבותיי, האמת, רבותיי, שמעתי סיפור יפי, ואהבתי מאוד זה הסיפור, שפעם, אם אני לא טועה, היה פעם איזה תלמיד, שהוא לא יודע מה קרה לו עם הרב שלו, ועשה משהו לא בסדר בכיתה, והרב היה צריך לזרוק אותו מהכיתה. ואכן, לא יודע אם זרק אותו או לא זרק אותו, אבל למעשה רבותיי, אפילו נגיד זרק אותו, הוא שמעתי טוב את הסיפור. ואחר כך בא אבא של התלמיד, התחיל לבחות, ובסוף הרב קיבל אותו. והתלמיד ביקש סליחה ומחילה, והרב קיבל אותו. שמעתי אחר כך שאותו רב, אותו תלמיד, יצא אחד להיות אחד מגדולי הדור. אחד מגדולי הדור. היה ממש אחד, נתאר לעצמנו שאותו רב היה תופס ראש, ולא היה מקבל אותו. מה היה קורה? אז מה היה קורה? אז לא היה חסר לנו אותו גדול הדור. זאת אומרת, רבותיי, שאפילו רבותיי, בעמות הרבים היום, כמה פעמים אני רואה, כמה, תסלחו לי שאני אומר לכם את זה. היום אני רואה שהרבה, עם כל הגזרות שיש בארץ הקודש,
הגיוס, גיוס בחורי ישיבה לצבא, וכל מה שהולך היום. אולי רבותי בגלל דמעות של אותן אמהות שזורקים את הבנים שלהם מהישיבה, או בגלל אפליה שלא רוצים לקבל את זה בגלל שהוא ספרדי, או זה בגלל שהוא אשכנזי, או בגלל שהוא יש לו צבע בפנים שלו, או אולי זה בגלל ככה, או אולי זה בגלל ככה. אולי רבותיי, מי יודע? אולי בגלל, תן לי כסף, כמה? תן לי כסף ואני אקבל את הבן שלך. תביא לי אחד שייתן לי כמה אלפי שקלים, כמה אלפי דולרים. אז חסר פה התורה לשמה. זה לא רק לשבת וללמוד תורה לשמה, אלא רבותיי לחשוב איך להעביר גם את התורה לשמה. אולי כמה אלפים של תלמידים שיכולים להיות גדולי הדור, ובעבודת הקודש, בגלל שזרקו אותם, הם עכשיו נשרו, והם עכשיו פה ושם, מי יודע? חסר. והכל משם התורה, כל אחד שלו, ודאי, כל אחד יש לו את הטענות שלו, וכנראה הטענות הן צדקות. אני, עד כמה אני מעריך, כמה סיפורים שמעתי על מרן רב שך, ובגלל זה באמת אני אוהב אותו. שכמה ספרדים שקיבל, שלא רוצה לקבל, והנה לא רוצה אותם, והוא ממש נלחם לקבל אותם. והוא נלחם שכמה בחורים שפנו אליו, הוא בעצמו הלך לישיבות אחרות שיקחו אלי הבחורים שלא רוצה להתקבל. ודווקא אל הבחורים יצאו להיות בני תורה גדולים. זה התורה לשמה. התורה לשמה זה לא מי שלומד תורה לשמה לעצמו, אלא גם בזה שעושה לאחרים. הוא ממש הוא אומר, כמו שאני רוצה שבשבילי זה יהיה לשמה, אז הלשמה אני צריך גם האחר, אני רוצה שגם הוא יגיע ללשמה. מתי ראינו דברים כאלה קורים היום? אני תסתכל לי, כמה פעמים התערבתי בישיבות, ולתתי צריך לתת כסף. מזומנים כדי שיקבלו פלוני או פלוני או פלוני. מה אני אעשה? למה? ואלה ברוך השם, אחר כך הם נתאר לעצמנו ולא היו מתקבלים. ולא הייתנו, אז בעמות הרבים, מה יוצאים? לא יודע. רבותיי, אנחנו נמצאים רבותיי בדור, באמת, תאמינו לי, דור קשה. אני אומר לכם כבר, אני מתלונן, אבל אם אני מתלונן זה, כי באמת אני אומר שהמצב מתחיל להיות קשה גם בכספים, גם ברוחניות, וגם בעמות הרבים, יש הרבה גזרות, יש הרבה, העולם לא בוסס, יש הרבה מלחמות, ורבותיי, אנחנו צריכים באמת להחזק, ואנחנו אומרים, התורה מגינה מצולי. מתי התורה מגינה מצולי? כשהתורה, לי לשמי, כשלומדים את התורה לשמה, כשמגישים את האמיתות של התורה, מגישים את הטעם של התורה, כמו שהסברתי לכם עד עכשיו, כל אלה הצדיקים, איך זכו לשנות את הטבע, וכי אפשר לשנות אדם לבהמה, או בהמה לאדם, אי אפשר. ואנחנו רואים רבותיי שהצדיקים, הכוח שלהם הוא כוח אדיר. איך? בכיוון שהתורה, הצדיקים, הם כל כך אמיתים, יש להם את התורה לשמה, יש להם את משה אמת ותורתו אמת. הם כל כולם אמת. מאחר והם כל כולם אמת, אז במיוחד כל הפרי הנבראה בשביל האמיתות התורה, הסתכל בהורי התורה על מה, אז הם, יש להם הכוח הזה. כמו שאומר רבי חן בן דוסא שם, שאמר, מי שאמר לשמן להדליק, הוא יגיד לחומץ להדליק. פלא. אבל זה לא הגיוני. כן. למה? זה הגיוני, מי שאמר לשמן להדליק. זה ממש בפשטות אמר את זה. כמו בפנחס בן יאיר, שקרע את הנהר והלך, וחצה את הנהר. איך דבר כזה? למה רבותיי? כי פשוט, העניין שלהם היה כל כולו אמת. לא היה פה אפילו,
העבודת השם שלהם הייתה כל, כל כך באמת, עד כדי כך שלא היה אפילו איזה, איזה, איזה מחשבה קלה, שאפילו איזה, איזה מחשבה קטנה קטנה כמו רבע של טיפה, שלא נראית ב, ב, בראש שלהם. לא היה רושם, לא היה פגם, לא היה שום דבר. הייתה עבודת השם נשמע נטו, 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 נטו. נטו, נטו. וזה רבותה היה העניין שהמלאך בא וחילק. כל, כל, אני בטוח שכל העולם ראו מלאך בא וחילק. כי לא ראו משה רבינו מחלק, ראו מלאך בא וחילק. אל תשכחו שאותו דור זכו לראות, ראתה שפחה בים מה שלא ראה, יחזקי בבוזי, ראו את השכנה, ראו הרבה דברים מה שאנחנו לא ראינו, אפילו שראיתי באיזה ספר, איזה מדבר שאומר, שבני ישראל אמרו, השם, אנחנו רוצים לראות את מלכנו. אפילו שכתוב, כי לא אין אדם חי, הם ביקשו, וראיתי שכתוב, שראו את השכנה. כשהוא נגלה אליהם, ראו את השכנה. אמנם לא ראו משהו, אבל ראו משהו. אז ודאי שראו אותו מלאך, ודאי שהשאלה שאלתי שם למשה רבינו, מה הולך כאן? למה אתה לא חילקת? למה מלאך חילק? אז משה רבינו, אני בטוח שהוא אמר להם, כשנוגע לחצי אמיתי שהשם דורש מאיתנו, אני צריך שנקבל את התורה כולה, ונלמד את כל התורה כולה, אז נזכה לחצי, לכוון לחצי האמיתי. אבל עכשיו, כל עוד שעוד למדנו את כל התורה, צריך שמלאך יחלק. המלאך שבא מן השמיים. זה ממש, וזה חשוב שכולם למדו את זה, ראו את זה. רבותיי, אל תשכחו, רבותיי, זה סימן, זה הסיבה שמשה, והאיש משה ענה בכל האדם, הוא גילה להם את האמת. לכן רבותיי, משה אמת, הוא תורתו אמת, כי מה שלא היה מבין, היה שואל, ליה הקדוש ברוך הוא. והיה פעם אמר, כן, הרבה פעמים, כן, כך שמעתי מפי הגבורה, וכן, בהוד היום, משה רבי היה מודה, מיד היה מודה, כן, דברות בני סוף אחד, היה ענב, כמו הקדוש ברוך הוא, שהוא ענב. רבותיי, אני מברך אתכם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, ותזכו בעזרת השם להגדיל תורה ויאדירה, ויש לכם הזכות ללמוד תורה, אשריכם. אני אתמול ראיתי איזה אדם שעובד בניו יורק, אמרתי לו, מה אתה לומד? אמר לי, אני לומד דף היומי, כמו כל סוגרית דף היומי, ואני לומד גם זבחים וקידושים. הסתכלתי עליו, אמרתי, אלוהי אשריך, אני לא יכול לעשות מה שאתה עושה. ויש לו עסק, עובד ולומד דף היומי, וזבחים וקידושים, איך יכול לעשות? והתחלתי לשאול אותו על הסוגיות שהוא לומד. ראיתי באדם, הוא רק בגיל 33, משהו כזה. זה, אני אומר, היהודי הזה הגיע לאהבת התורה. אם לא היה אוהב את התורה, למה היה עושה את זה? למה היה לימוד כל זה? רבותיי, שהשם יעזור לנו, שנזכה להגיע לאמיתות, להיות אמת ולכוון את המידות של הקדוש ברוך הוא, את החצי לכאן וחצי לכאן. וזה רבותיי עניין של מידות, עניין של להיות שלימות בדבר, לא להיות שלם פחות משהו. וזה הלימוד שאתה רוצה ללמד לנו. שהשם ישמור אתכם ולראשי כוללים, לאברכים, ו... שישים ישמור אתכם. תודה רבה. להילול אל הסיטו על הרבי דוד ביטו.